תחום המחקר שלי הוא מדיניות בריאות. אני עוסקת בעיקר באיך מערכות בריאות בעצם יכולות לשפר את הטיפול, את הבריאות של אנשים, צריכת שירותי בריאות. במיוחד אני מסתכלת על איך עושים אינטגרציה יותר טובה של הטיפול בחולים שבאמת צריכים את האינטגרציה הזאת, שזה החולים הכרוניים. הכרתי בן אדם מקסים, איש באמת עם חזון, שמו פרופסור צ'אד בולט, באוניברסיטת ג'ונס הופקינס, שם למדתי. הוא חשב שאפשר להמציא דרכים חדשות לטפל בלי להמציא את הגלגל. הרי הגעש בניו זילנד, פארק טונגרירו, שילוב בין החום המדהים של הרמות והכחול של האגמים, מדהים. מאז שחזרתי לארץ נדבק בי החיידק לקחת את אותו מודל שפיתח צ'אד בולט וליישם חלקים ממנו, לשפר את הטיפול בחולים האחרונים. ומזה כמה שנים, יחד עם הכללית ועם מכון גרטנר, אנחנו עושים מחקר, פרויקט גדול מאוד, ויש היום כ-600 אנשים שבאמת מקבלים את הטיפול, הטיפול המוכוון הזה של אחות, יחד עם רופא משפחה. אני מאוד אוהבת את הירידה ממגדל אשכול, שיורדים לגג של הספרייה, גם כי זה אומר שאני כבר בדרך הביתה. הרבה פעמים זה בשקיעה, זה נורא יפה. היה לי חלום להקים מרכז לטיפול שבאמת עושה את האינטגרציה הזאת. כבר 3 שנים אני רוכבת שטח באופניים, עם קבוצה מדהימה של עוד נשים, בעיקר כמוני, של מרצות, רוחות דין, נשים עם קריירה, ילדים, משפחה, ומוקדם בבוקר יוצאים לשבילים, לא כביש. לעשות את מה שאני עושה, להצליח בהטמעה של הפתרונות האלה שהם קצת טריוויאליים אולי, אבל הם מאוד נחוצים, מאוד נדרשים. לא הכנסה של טכנולוגיה חדישה, יש פה באמת עבודה של אחות, של רופא, עבודה בסיסית, ולהמשיך לרכב על אופניים. אולי הייתי אחות טיפול מוכוון. להמשיך כל הזמן לנוע קדימה.